קופסה... Сегодня себе юбочку. זה כיף. זה בקטע קופסה כזאת על השולחן, אחרי זה קופסה כזאת, ועוד קופסה קטנה כזאת. מסתכל, קופסה קטנה, פתחתי אותה, כזה לאוטו, אתה יודע, לאייפון. אחלה, כאילו מבסוט כזה, אני אומר, טוב, מה עכשיו? אני פותח את זה, אני ידעתי שזה יהיה DVD. הסתכלתי, ראיתי את כל הסאוטפון. איזה כיף, רציתי איזה שנים. אורגינל, אחי, סגור בקופסה. אבל אני לא... אז אמרתי, מה זה? היא אומרת לי, מה זה? אתה יכול לנחש? אמרתי, לא יכול לנחש, כאילו, זה בטח משהו אלקטרוני. אבל אני מרים את זה, אחי, זה פאקינג כבד, אתה מראה אותו. משהו לא בסדר. ואני רואה שבכלל מהקופסאות שנפתחות ככה, זה חייב להיות משהו אלקטרוני. קופסה אלקטרונית לא נפתחת כמו... קיצור, פתחתי, אחי. לא ידעתי מה לעשות, אחי, בצורה. הייתי בשוק, חצי שעה הפסקתי את זה על הרגליים, לא ידעתי מה לעשות עם זה. לפתוח, לגעת, להוציא... קונטרולר. התחלת לחבק את זה ולבכות. אמרתי, טוב, הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה לצלם את זה, אז אמרתי את זה כזה, אולי זה ייעלם עכשיו.